שלום חברים, היום אנחנו נשחק במשחק של רובים. שנייה אחת תומר, אני רק אנצח דקה בדיוק. אני הרגתי אותו, הוא הרג אותי. עליי. כוח אני דופק לו סנאי. זה נקרא טאבלט. שלום. מי שלא הבין, אני בטאבלט. שנייה. רק לוקח לו עוד קצת זמן. ומסתבר שזה היה 1:50, אבל עכשיו זה כבר 1:15. וואי, איזה בן אדם מעצבן. אומייגאד. אתם רואים את זה? אומייגאד, אחי. למה זה לא עובד נינו? בוא נשים את זה כאן. די, משהו לא. קח לו קצת איזה זמן קצת. כרגע אני לא יכול לשחק בגלל איזה דבר מטומטם. אחי, בגלל זה הרגו אותי. אחי, אני לא יכול לעשות לגבי זה כלום. טוב, נעלם לי הכפתור ירייה, מה לזה? טוב, אומר, אני חושב שהמשחק די נשבר. אני אנסה... זה לא מה שיעזור לי, איך אני אוריד אותו? המשחק נגמר, בואו נעבור משחק, כי המשחק הזה אפילו לא עובד. טוב, עכשיו במה נשחק? רוצה את המאדר מיסטרי של האדמין, שאני האדמין בו? לא. רייבלס. אחר כך? אני רוצה את המשחק הזה של הצבורים. לא, אני רוצה את רייבלס. נתחלק ונתחלק. כן, רייבלס האמיתי, אחי. זה לא נתחלק. פשוט נשחק אולי בנפרד כזה. מה? עוד בן אדם מצטרף? הצטרפת אליי? רגע. רק עכשיו אני בסכנה. רגע, בסכנה. אני בסרטון אמיתי. אני מצלם עכשיו בשעה 18, די מאוחר. תכנס אותי איזה משהו. די. טוב, נעשה 2-2. דופקים סנייפים. בוא נבחר במפה הזו. לא, אני שונא את ארנה. נו, בדיוק שמתי את החוט חבל, בסדר. עכשיו הגיע הזמן לעשות קרבוי. אומייגאד, what the hell is that? איך דפק לי RPG, איך דפק לי סנייפ. הם עושים כאילו שיתוף פעולה, צריכים להרוג את הכי טוב. שהוא הילד הזה, מה שזה לא יהיה. זה נראה כמו זה, לא יודע. כמו לא יודע מה. יופי, אחלה של מילה. ייי, הרגתי אחד. עכשיו נשאר לנו הבחור ההוא. די מסכן, דפקתי לו... בול שהוא הרג אותך, דפקתי לו סנייפ. כאילו מחזיר לו. יאללה.
סכין. Oh my god. Shablau. Whoa. Shablau. ברוקה. איזה מביר זה. טוב, יאללה, אין לנו זמן. קדימה, דפוק רשת. אני דופק על סנייפים של החיים. קארבוי. לא אכפת לי מה תעשה. יאללה, יש. דפקתי לו סכין, רק על לא מאחורי הגב. לא, זה סכין וזה קטקטול. לא, אחי. לא עשיתי שרפי, זה כזה טנדרטי. לא, אחי, דפוק לו סנייפ, לא ככה עושים את זה, חמודי. אבל למה אתה לא משתמש בערכת ראשונה? אם היה לי 280 רובוטס, אז הייתי יכול. אתה אומר כרגע אין לך סכומים שיש לך אימא'לה, אחי, ברוסקי. למה יש לו הרבה? יש לו אומה פשוט מטורפת. ברוסקי, אתה לא מבשווית, דפוק לך בקריץ' של החיים של האפי. יש לו פשוט אומה מטורפת. הפעם אני דופק לאחד מהם סכין. אולי די קצת עם הסכין, בוא נשתמש קצת בסנייפר. הלו, אתם שמה? אני יודע מה לדפוק. אוקיי. תודה חברים צ'יק. לא, אחי. מבאס, איך הוא נראה? יואו, אתם רואים שאתה התינוק הזה? וואו. אני מכיר את המשחק הזה, תיזהרו ממנו, זה משחק כזה תינוק. טוב, בוא נתחיל עוד קרב. אגב, יש לי 113. אבל מי יכול לקנות את השוב פעם? כמה זה עולה? 80. לי זה עולה 20. כמה יש לי? היושו, 94. 11 ניצחונות, אתה קונה את זה? לא! אחי, אתה ניצחת כזה הרבה פעמים. למה? סקרת עוד שנייה ב3 ניצחונות. לא. בוא נעשה שוב פעם 2-2. מה? למה? כיף. אולי באמת ארנן זה קצת היה כיף, אני בוחר בארנן. המפה עם הכי טוב דווקא. פתאום גיליתי את זה שדווקא לא כזה רע. סבבה דווקא ארנן. אומייגאד, יש לי כאן איזה סוויטה. אלו אנשים עם סנייפים בטוח. אוקיי, גם עם סכין מטורפת, אומה מטורפת. נו, ברק אותי עם הרביצ'י. חברצ'יק! נו, הייתי כזה קרוב. לפחות דפקתי למר נובי.
יאללה, אין לנו כוח לעוד. הגיע הזמן לדפוק להם של החיים. לא, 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 יש להם אומה מטורפת. איך סכין? אתם רואים עכשיו את מה שאני רואה? אוקיי, אנחנו לא ניתן לזה עוד לקרות. אז כל כך אני דופק לו אומה. פעם. נובי מת. תודה רבה. אני עשיתי לו אימבוט. אני נראה לי הורג כאן הכי הרבה, נכון? כל שנייה אמר נובי נחתך על ידי... למה הוצאת? בלה בלה בלה, you been up one day. I'm going on. לא! אחי, תחליף כבר לסנייפר, אלוהים נשמור. אני דופק לאחד מהם. כמעט, לא! אוקיי, אתה מת. RPG הוא הרג אותי, עלק RPG. אנחנו ערבים. אנחנו שמים כאן סאונד. לא! אין מצב שאני משלם את זה, אין מצב. אולי הייתי קונה את זה, לא יודע, את זה. אין שם מה הייתי קונה, אבל לא את זה. ברוסקי. עם הכסף הזה הייתי יכול לקנות ממנו הרבה. מה? מה? להראות לך? כן. בווידאו? אם זה 1000 רובקס ממש לא. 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 ובוס כאילו. גוד ביי. אם אתם מבינים אנגלית אמרתי הרגע ביי.